תראה, הרבה חברי כנסת נוסעים לכל מיני נסיעות בחול, ומקווים לקבל איזשהו סיכור ואזכור בתקשורת. אני מניח שחיליק בר, חבר הכנסת מפלגת העבודה, כשיצא לסין, לא האמין איזה רעש הנסיעה הזאת תעשה. ודווקא הוא היה מת למחוק את הסיכור הזה. כנראה. חבר הכנסת חיליק בר, המחנה הציוני, שלום. אהלן, בוקר טוב. קודם כל, ברוך השב. תודה רבה, ברוכים הנמצאים. חיפשו אותך, דאגו לך, חרדו לשלומך. אני חושב שעד שנסעת לסין לא ידעת אפילו לכמה אנשים אתה חשוב כאן. כן, אני תמיד שמח לגלות, תמיד שמח לקבל כזו תשומת לב, ואף אחד לא חיפש, מי שחיפש אותי גם מצא אותי, ודיברתי עם אנשים, גם במפלגה, גם במקומות אחרים, הכל בסדר. אבל אני בהחלט מודה לכם על תשומת הלב והחיבוק החם. בכיף, בכיף. ספר לנו... בוא רק נגיד, היה זעם, השיחה הזאת ממוסגרת בזה שהיה זעם כלפיך, יש פה קואליציה צרה של 61, כל אצבע בכנסת משפיעה והאצבע שלך נעדרה. אז אולי קודם כל כדאי להתחיל את שיחתנו בלשאול, מה היה כל כך חשוב בנסיעה הזאת? לא, אני גם רוצה להתייחס לפרסומים שלכם על הזעם הגדול. אני לא יודע על הזעם של מי אתם מכוונים, אני יודע עם מי אני דיברתי במחנה הציוני, וכמה חברים התקשרו אליי, ואלה שצייצו, אגב, צייצו חיובי, אלה שכבר התבטאו במחנה הציוני, כמו אמיר פרץ ואחרים, התבטאו חיובי, כולל חבר הכנסת איציק שמולי, ידידי שאגב, יודע בניגוד אליכם, כנראה, כי אוהבים להפיץ את זה שוב ושוב, אבל אם מספרים משהו לא נכון שוב ושוב, הוא לא הופך לאמת, שהאצבע שלי לא באמת הייתה חסרה. כי גם אם אני מודה, ואני מודה, שזה היה שבוע מאוד מאוד גרוע להתכזז בו, האצבע שלי לא הייתה חסרה כי הייתי מקוזז. וגם אם הייתי יודע כשתכננתי את הנסיעה חודשיים לפני, והתכזבתי שלושה שבועות לפני, שהקואליציה תהפוך לקואליציה צרה, אז אולי בוודאי לא הייתי עושה את הנסיעה. אבל מי שיודע מה זה כיזוז, גם אם הכלי הזה הוא לא נעים, אגב, אם יציעו לבטל אותו, אני אהיה ראשון אלה שיתמכו בלבטל אותו, אבל כיזוז אומר שהאצבע שלי לא חסרה, כי יש גם אצבע בקואליציה שחסרה, ולכן לאורך כל הטיול הזה, והבהרתי את זה שוב ושוב, למרות שאמרו שוב ושוב ההפך, אני הייתי מקוזב עם חבר הכנסת... זה טיול? זה היה טיול, אתה אומר. זה הייתה נסיעה מדינית חשובה. טיול מדיני. קודם כל, הנה אגב עוד שקר. אני מעולם במקרה הזה, אגב, רוב הנסיעות שלי הן נסיעות שעוסקות בנושא המדיני. הנושא הזה הוא בציפור נפשי, בגללו נכנסתי לפוליטיקה, ואני לא אפסיק לעשות למען המדיני ופתרון הסכסוך. אני מעולם לא הוצאתי מפי שהסיור הזה היה סיור מדיני. אז מה זה היה? מישהו אמר את זה, והמשיך לומר את זה, ושזה סיור מדיני חשוב. אז הנה, אתה פה כדי לתקן. ספר לנו מה עשית שם. כמה זמן היית שם בסין בכלל? שמונה ימים, ודווקא... חג החנוכה, תראה, יכולת להדליק שם נר כל יום. לסין. מה עשית שם בשמונה ימים האלה? אחד עם המשפחה, ובהחלט אני מקווה שיהיו לנו ניסים עם הממשלה. טיול משפחתי. לא, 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 אמרתי, הדלקתי אתמול נר עם המשפחה. הדלקתי עם המשפחה. לא, אני הייתי שם לבד, לא הייתי שם עם המשפחה לצערי, עם אשתי ושלושת ילדה, הייתי שם לבד, ונכון, אנחנו חוגגים עכשיו את חנוכה, ונקווה שהמדינה תואר גם בדברים. שמת לב, קלמן, שהוא עדיין לא אמר מה הוא עשה שם. אמר טיול, ולא נכנס לפרטים. לא, לא, לא. הוא לא אמר טיול, הוא אמר הייתי לבד, אבל הוא לא אמר מה. הייתי לבד מבחינת המשפחה שלי, מבחינת חברי כנסת. אני בטיול הזה, הטיול הזה לא היה מדיני, הוא היה טיול שיותר דוחף ומחבק שותפויות ישראליות וסיניות. הייתי בנאנינג, בירת גואנשי, שזה אוטונומיה דרומית על גבול וייטנאם. שם פתחנו וחנכנו את מרכז לשיתוף פעולה בתחום החדשנות בין גואנשי לישראל. ביקרנו גם בנאנינג ביוזמת שר החקלאות והטכנולוגיה המתקדמת המקומי במרכז לשיווק חקלאי כדי לבדוק שילוב טכנולוגיות חקלאיות מודרניות של ישראל שם. ביקרנו בעיר גואנשי סיטי על גבול וייטנאם, מקום שמשווע לעזרה בישראל, ובהחלט תראו לנו איפה טכנולוגיות ישראליות יוכלו לסייע בסין. וגם בסופו של הסיור הזה נסענו לשנזן, שזה אזור שמיועד להקמת מרכזי חדשנות, ויצאנו עם הבטחה לעריכת כנס יזמות וחדשנות. זאת אומרת, יצאנו ברבים, למרות שאמרת שהיית שם לבד. מי שלח אותך, אבל מי במסגרת מה נסעת? תראה, החברה האלה הם ממשלת נאנינג בעצם, שהזמין אותי לדבר. אגב, זה ביקור שכבר הוזמנתי אליו פעמיים, ופעמיים נדחה, מסיבות אגב דומות, פרלמנטריות ומפלגתיות. לא, אבל מטעם מי נסעת שם לקדם את החדשנות? אני יושב ראש אגודת הידידות ישראל, בין הפרלמנט הישראלי, זה לא פרלמנט סיני, מועצת העם, מועצת זה לא נקרא,
באנגלית, והם הזמינו אותי, הזמנה רשמית של הממשלה שלהם, עם אותה חתימה אדומה שאתה מכיר בכל ההזמנות. עשיתי עוד פעמיים, דחיתי אותם, לא דחיתי את הרצון שלי לבקר שם, אלא אמרתי להם שאני לא יכול להגיע. הם הזמינו אותי, אגב, בעקבות הביקור הקודם והיחידי שלי בסין, שבו שר החוץ הסיני, בכבודו ובעצמו, הזמין חבר כנסת מהאופוזיציה, שיודע שפעיל בתחום המדיני, כדי לבדוק איך סין, אם בכלל, יכולה לסייע במשבר עם הפלסטינים, ולכן הייתי על הרדאר שלהם בקטע. אוקיי, נסיעה חשובה מאוד, לא, אבל בתחילת השיחה נתת איזו תחושה כאילו החברים שלך במפלגה, כולם ממש התלהבו מהנסיעה שלך. לא, אז אני רק אזכיר, אני אזכיר שניים מהם, אחד יואל חסון, שנדמה לי שפחות התחבר לנסיעה הזו, והשנייה, יושבת ראש האופוזיציה ציפי לבני, שאמרה, נדמה לי לערוץ הכנסת, בעניין שני הח"כים שנעדרו, אחד עם נסיעה בלתי נגמרת לחול, זה אתה, והשני היה בכנסת ישראל ולא בא להצביע, זה דבר שצריך להיפטר והם צריכים להיענש, נקודה. בסדר, אז קודם כל ציפי לבני אמרה, אני לא שמעתי, שמעתי את יואל חסון, יואל חסון לילה לפני הנסיעה בעצם, אמר לי שיש איזשהו עוצר יציאות, אמרתי לו שווקני נמצא בחול אחרי שהבטחתי לו קיזוז, ושזה ביקור שביטלתי פעמיים, ושאני חושב שזה לא נכון אם אני מקוזז לבטל את זה שוב פעם מול הסינים. אני יכול להגיד לך אבל שאת מי שכן שמעתי, גם בקולי שהתקשר אליי, וגם בציוצים ואחרים מהמחנה הציוני, הקולות היו אחרים, אז אני לא יודע על איזה זעם אתם מדברים, אבל אני מבין, אני מבין את הרגישות. אני גם לוקח אחריות, אני מבין את הרגישות על קואליציה שרה שכזו. אגב, אותו איציק שמולי, ידידי הטוב, אחד האנשים הכי מוכשרים בכנסת, הוא מאלה שדווקא כן דיברו איתי, ואמר לי שבוודאי הוא לא שם אותי. אבל השאלה הכי כבר, ככה אתה מדמיין, אני תוהה, ככה אתה מדמיין אופוזיציה? הרי בשלב מסוים באמצע הסיור, ואני מניח שיש אינטרנט בסין, לפחות באזורים מסוימים, בין הנינג, הממשלה שלה בטוח דאגה לאינטרנט לאזרחיה, יכולת לשמוע מה? תן פרגן, תן פרגן. גם אני רוצה לנסוע מתישהו לסין ולננינג, במימון ממשלת ננינג. אז בשלב מסוים אני מניח שמעת על המשבר הקואליציוני. ככה אתה מדמיין אופוזיציה? שחבר כנסת מהאופוזיציה לא חוזר מיד לארץ ונלחם כדי להפיל את השלטון? אז שני דברים אני אומר לכם על זה. אחד, האופוזיציה יש לה מספר מסוים, ולקואליציה יש לה מספר מסוים, ושוב פעם אני חוזר על זה, למרות שאתם להם מתקשים לא להבין את זה. אם יש קיזוז, אז המספר הזה נשמר, והאצבע כן, לא ברור. השאלה אם אתה לא חושב, כמי שרואה בעצמו אופוזיציונר, אם אתה צריך להיות כאן ולהיות פה, ומאז יש משבר כזה. אני שמח ששאלת, אני שמח ששאלת. אני אשמח אם תענה. דווקא בעניין הזה יש לי תשובה טובה. דווקא בזה אתה אומר, כן. יש לי תשובה טובה. אתם במקרה מדברים עם חבר הכנסת, שהוא אחד מהנוכחים ביותר בכנסת, ובמליאה, וזה לא נתונים שאני נתתי, זה נתונים של המשמר החברתי של הכנסת, וחשוב גם להגיד את זה בתקשורת, אגב, שזה האמת, אתה יודע, שלפי המשמר החברתי של הכנסת, מאז שנהייתי חבר כנסת לפני כמעט 6 שנים, אני תמיד בעשירייה הפותחת, רגע, הפותחת של הנוכחים, לא, זה מראה לך גם על אחריות של מי שבכנסת ומי שלא בכנסת. אני מהכנסת הראשונה שלי, הייתי במקום ה-11, במקום ה-3, במקום ה-9, במקום ה-2, במקום ה-2, במקום ה-7, במקום ה-8. אני שאלתי האם בזמן משבר כזה שצריך, האופוזיציה מנסה לנגח את הממשלה, חבר אופוזיציה לא רואה בעצמו מי שצריך להיות בשוחות ולהילחם, ולא לקדם את הטכנולוגיה ויחסי ישראל סין שהם חשובים, אני לא אומר שהם לא חשובים. זה מבט ציני. אבל חס וחליל, שוב, אני קורא לממשלת ננינג לשלוח אותי כדי לעמוד על הדברים החשובים האלה מקרוב, אבל אתה לא חושב שאתה צריך להיות בשוחות עם חבריך לאופוזיציה? אז קודם כל, מהנתונים שנתתי לך, אני הוכחתי לך שאני מהאנשים שנמצאים יותר זמן מאחרים בשוחות האופוזיציה. יחד עם זאת, הנה אני אתן לך את התנאה שאתה מבקש. אני מודה שהשבוע הזה, שהפך לשבוע שנהיינו בעצם קואליציה ניו, קואליציה צרה, ואנחנו אופוזיציה רחבה לצורך העניין, היה שבוע גרוע להתכזז בו. עדיין זה לא סותר את העובדה שהייתי אחראי, התכזזתי, דאגתי שאצבעי לא תיספר, ואני חושב שמעולם לא הייתה כזאת תשומת לב תקשורתית לאצבע חסרה. יכול להיות שזה מעצם העניין של 61-59, יכול להיות שזה בגלל דברים אחרים, אבל עדיין הייתי אחראי. דברים אחרים. ועדיין, רק משפט, ועדיין אי אפשר לקחת ממני את זה שלפי כל הנתונים, אני מחברי הכנסת... לא, משהו שלך שלך לא ניקח. תגיד, אתמול התראיינת אצל אודי סגל ברשת ואמרת מה, שהקמפיין נגדך ממומן? לא, אני אמרתי דבר אחד, שאני לא רוצה להתייחס לחלקים של הקמפיין שהיו מאורגנים, מתוזמרים, ממומנים, ואני כבר יודע שחלקים מהם היו כאלה, אבל אני בוודאי רוצה להתייחס, ולכן הלכתי ונתתי תשובות כמו שאני נותן לכם. לא, ממומנים זה אומר שמישהו שם כסף כדי להתנגח בחיליק בר.
אני דיברתי עם יועץ תקשורת, חבר, עם שניים, שאחד מהם גם אמר לי שמתבקש להיות חלק מזה. אנשים, כן, אנשים, מה לה, תקשיב, אתה יכול להגיד לי שראית פעם אחת של סיפור כזה של קיזוז לא קוזיז של חק באופוזיציה, היה רעש תקשורתי שקיבלתי יותר מסורים בשבוע הזה מנתניהו. מי אלה האויבים שלך ששמו כסף על הראש שלך? אז יכול להיות שעוד נדבר על זה פעם, קודם כל זה טוב. אנחנו פה כבר, נו. שמישהו חושש, תראה, אני לעולם, קודם כל... אני אגיד לך שני דברים. אני, קודם כל, לעולם לא אגיד משהו שלא בדקתי אותו ב-100%, אני רק יודע שחלקים גדולים פה היו מורגנים, אבל אני גם לעולם לא אחבס את הכביסה המלוכלכת הזאת בחוץ. אני חושב שמי שעשה... לא בחוץ, אנחנו הכי בפנים שיכול להיות. לא, אבל אתה אומר, כביסה מלוכלכת, אז אני מבין שזה אנשים מתוך המפלגה שלך. אני חושב שאנשים מתוך המפלגה שלי היו חלק בליבוי, או לא מתוך המפלגה שלי, מתוך העשייה שלי, אבל זה לא משנה או כן משנה, היו חלק מתוך ליבוי היצרים הזה. אני לא נכנס כרגע אלה שמות, ואני אומר להם רק דבר אחד, מעבר לזה שזה פגע. אני רוצה רגע לשאול את אסף, לא, כי אתה לא רוצה להיכנס, אז אסף יסביר לי. אין בעיה, אין בעיה. איזה אנשים יש? תראה, הוא אומר לא מפלגה. שהם לא במפלגה שלו, אבל בסיעה שלו. אתה מבין, המחנה הציוני, קלמן פשוט גם היה בסין איזו תקופה, המחנה הציוני מורכב בעצם הן ממפלגת העבודה, והן מ... תזכיר לנו, רגע, חיליק בר? תזכירו לי. התנועה קוראים לזה. התנועה קוראים לזה. מי נמצא בתנועה? לא, אני עוזר לקלמן. בתנועה יש את ציפי ליבני, ויש את יואל חסון, שהשם שלו הוזכר על ידי חיליק בר. ויש עוד ארבעה חברי כנסת, נכון. ואגב, חברי כנסת מצוינים ומשותפים אמיתיים. אז ארבעה חברי מצוינים. אז נשארנו עם ציפי לבני ויואל חסון. כולה, אגב, ללא יוצא מן הכלל, אני אומר לך שיש לנו תפייה הכי טובה, אנשים שעובדים קשה, כולם מצוינים, גם במפלגת העבודה וגם בשותפות, ואני אגב מאלה שמאוד מאוד תומכים ודוחפים, גם מול אביגה וגם מול אחרים, בהמשך השותפות עם התנועה, ואני מקווה שגם יצטרפו עוד אנשים טובים אלינו, ואני מאמין שאנחנו אלטרנטיבה לנתניהו. יחד עם זאת, היו אנשים גם ברצון שלהם, בלי לדעת לאיזה פרופורציות זה יגיע לפגוע בי, פגעו בהתנהלות הזאת בכל המחנה, אני מקווה שזה יתוקן. טוב, לא אמרת לנו, לא הסכמת להגיד באופן נחרץ מי זה, אז אני מאמר על קסניה סבטלובה, שהיא זו ששמה את הכסף והנהיגה את הקמפיין נגדך. חברת הכנסת סבטלובה היא חברת כנסת מצוינת, היא לא הנהיגה שום קמפיין נגדי, אני בודק... רק תגיד את אותו דבר על יואל חסון? יואל חסון הוא גם חבר כנסת מוכשר. אני חושב שהוא... לא, המשך השורה היה, הוא לא הניג את המרד נגדי. אני חושב שהוא טעה בדבר אחד, הוא היה יכול להבין שהקיזוז הזה קיים, שהביטול של הנסיעה הייתה יכולה להיות קשה מול הסינים. גם אני עשיתי פה טעויות בעניין הזה. אני יושב היום עם אבי גבאי. הטעויות הן מה, שלא חזרת לארץ מיד? סליחה? הטעויות הן שלא חזרת לארץ מיד? לא, הטעות מלכתחילה היא לא להבין שבקואליציה צרה כזאת הנושא הזה יותר רגיש. להגיד לך שהאמנתי שזה יקבל כזאת תשומת לב, לא. אבל הנה, אתה יודע, יש הרבה אנשים שבשביל נעים רקוגנישן כזה צריכים לשלם הרבה כסף, אז אני גם צריך לשאול למי לשלוח את הצ'ק בסופו של דבר. הכרה, אני אתרגל למאזיננו, הכרה. אני לוקח מהשיחה הזו משפט אחד חשוב. בפעם הבאה שאתה נוסע לסין, אסף רוצה לנסוע איתך, אם אתה יכול לארגן, בסדר? אני בהחלט אשקול את זה. אנחנו נקזז אותו כאן עם מישהו. אני חושב שאם אסף היה בא, הוא היה מבין שהיו גם דברים חשובים על סיעה הזאת, אבל אני כן רוצה להגיד שאני בוודאי שצריך להיות יותר רגישים לקואליציה, אופוזיציה, למספרים. הממשלה הרעה הזאת צריכה ללכת הביתה, ואני תמיד תרמתי לשם כך. תומר, נזרוק איזה משהו אופוזיציוני לסיום. חבר הכנסת חיליק בר, המחנה הציוני, בשמחות, תודה רבה לך. תודה לכם, בוקר טוב.